לי קוראים דן יוסף, אני מכפר ורבורג, 44 שנים אני מתעסק בנושא קומביינים לירק, קציר תחמיץ, ואחת הבעיות הרציניות שהייתה לנו פה בכלים ובנסיעה שלהם זה היה עושה אבק לא נורמלי, כל החצר מסביב הייתה מתמלה. התחלנו לפני איזה 10 שנים, התחילו לעבוד עם מי מלח. מי מלח זה דבר שהיה פוגע בעצים, היה הורג את העצים, והיה גם שלוליות של מלח שהיה מחליז לכלים. לפני 4 שנים שמעתי על דני מחברת אירידן, שנמצא בקדרון. בחור רציני מאוד, הוא אמר לי שיש לו חומר מאמריקה, והוא משהו מצוין. ראיתי שהחומר הזה ממש לא נופל מהמלח, להפך, אין לו נזקים, והוא לא עושה שום נזקים. חברותי לסביבה, ואין לי שום בעיות עם החומר. מאז אין אבק, והכל מצוין. הכל נקי, הכל יפה, כמו שאתה רואה פה כרגע בשטח. השירות של אירידן מצוין. הבעל הבית, אדם נעים מאוד, לא נודניק, הוא נמצא בשטח, הוא עובד, הוא קנה מסעית יפה מאוד, מסעית חדישה. הייתי ממליץ לכל מי שיש בעיות של אבק שלא יכול להתגבר עליהם, לנסות לפחות פעם אחת, ואחרי זה אני משוכנע שהוא לא יעזוב את זה יותר.